כתוב לי תם הזמן, ועוד לא התחלתי. צהריים טובים לכולם. הנושא שאני אדבר עליו הוא המציאות המשפטית. היא המציאות המשפטית. וישבתי פה מהבוקר ושמעתי פה הרבה דיבורים באמת מאוד מאוד חשובים על העמדות של הציבור הישראלי, ועל מה מעניין את הציבור הישראלי, כן מעניין אותו הכיבוש, לא מעניין אותו הכיבוש, ואיך הציבור הישראלי תופס את המציאות. והשאלות האלה הן שאלות סופר חשובות, בטח אם אתה פוליטיקאי, אבל גם המציאות עצמה היא חשובה. בסדר, עם כל הכבוד לשאלה של עמדות לגבי המציאות, כדאי גם להכיר את המציאות עצמה, כי בסוף אנחנו פוגשים את המציאות. ובנושא שאני מתכוונת להציג, שזה הנושא של המציאות המשפטית הבינלאומית, יש פער עצום בין העמדות של הציבור ותפיסת המציאות של הציבור, ואפילו בוחן המציאות של הציבור הישראלי, לבין תמונת המציאות המשפטית הבינלאומית. מה שאני רוצה לעשות בזמן שיש לי, זה לדבר בקצרה על ההליכים המרכזיים שקיימים כיום שמערבים את ישראל, ולדבר קצת פחות בקצרה על ההשלכות והמשמעויות של ההליכים האלה, והאופן שבו להערכתי אנחנו נפגוש את ההשלכות האלה בשנים הקרובות. יש? רגע. יש היום שלושה הליכים משפטיים מרכזיים שמתקיימים בטריבונלים בינלאומיים, בבתי דין בינלאומיים, שישראל מעורבת בהם. הליך הראשון הוא הליך שמתקיים בבית הדין הפלילי הבינלאומי. בית הדין הפלילי הבינלאומי הוא גוף שיפוטי, טריבונל שיפוטי שיושב בהג, הוא לא גוף של האום, הוא גוף עצמאי, הוא לא פועל תחת החסות של האום. הוא גוף שיש לו סמכות לגבי המדינות החברות, או מצבים שהופנו אליו על ידי מועצת הביטחון. פלסטין הצטרפה כמדינה חברה לבית הדין הפלילי הבינלאומי, ל-ICC ב-2015, ובשנת 2021, לאחר הליך מקדמי, שדן בשאלה של סמכות בית הדין, שהיא עדיין שנויה במחלוקת, יש לומר, נפתחה חקירה באופן רשמי, ובמסגרת החקירה הזו הוגשו בקשות לצווי מעצר נגד בכירי החמאס, וכמו כן נגד ראש הממשלה נתניהו והשר גלנט. אני לא אתרכז בהליך הזה, למרות שאני יודעת שיש הרבה עניין במה יהיה בסיפור הזה בשבוע הקרוב. שני ההליכים הנוספים הם הליכים שמתקיימים בבית הדין הבינלאומי לצדק, International Court of Justice, ב-ICJ, ופה מתקיימים שני הליכים שהם שונים גם מבחינת המעמד המשפטי הפורמלי שלהם. הליך הראשון הוא הליך של תביעה. לבית הדין יש סמכות לדון במחלוקות בין מדינות בהסכמה. התביעה שנדונה בבית הדין, כפי שאני מניחה שכולכם יודעים, היא התביעה של דרום אפריקה נגד ישראל, תחת האמנה בדבר מניעתו וענישתו של הפשע השמדת עם. מאחר שהסמכות של ה-ICJ של בית הדין היא סמכות שהיא תלוית הסכמה, בעצם דרום אפריקה נתלתה בבב הזה של אמנה ששתי המדינות חברות בה, כדי להגיש תביעה תחת האמנה. זאת אומרת, אם תשאלו אותי למה דרום אפריקה לא תבע את ישראל בטענה שישראל מפרה את אמנות ג'נבה, למשל, בטענה שישראל מבצעת פשעי מלחמה, התשובה שלי תהיה כי לבית הדין לא הייתה סמכות בשאלה הזאת. אז דרום אפריקה הסתמכה על הסמכות הקיימת תחת האמנה הזאת, כדי להגיש תביעה נגד ישראל בטענה שישראל מפרה את האמנה למניעת רצח עם. ההליך הזה הוא הליך שעדיין מתקיים, שוב, כפי שאני מניחה שכל מי שעוקב יודע, אין החלטה סופית, זה ייקח עוד הרבה מאוד זמן, אין פסק דין. בית הדין גם לא נתן הקביעה שהוא קובעת, שאומרת שישראל מבצעת רצח עם, אבל הוא כן קבע שקיימות סכנות לזכויות שמוגנות תחת האמנה, ביטוי עמום, אבל לא מספיק עמום או מספיק ברור, כדי שבית הדין יסבור שהוא מצדיק הוצאת צווי ביניים נגד ישראל. ותכף אני אדבר על המשמעות של הצווים האלה. ההליך השלישי הוא הליך שתופס פחות מקום בציבוריות הישראלית ובדיון הציבורי הישראלי, ולתפיסתי שלא בצדק. ל-ICJ יש סמכות לתת חוות דעת מייעצות לגופים השונים של האום. עכשיו, בתרבות הישראלית אנחנו שומעים מייעצת, לא חשוב, לא קיים, אפשר לשים את זה בצד. אבל חוות הדעת המייעצות האלה, יש להן תפקיד חשוב בזירה הבינלאומית בגיבוש קונצנזוס של מה חוקי ומה לא חוקי. בסדר, בגיבוש קונצנזוס של איזה פעולות הן מותרות ואיזה פעולות מהוות הפרה של המשפט הבינלאומי. ומדינות שלוקחות את המשפט הבינלאומי ברצינות, ויש מדינות כאלה, כולל רבות מידידותיה של ישראל, מדינות שמתייחסות לשלטון החוק הבינלאומי ברצינות, לוקחות גם מאוד ברצינות את העמדה של המשפט הבינלאומי לגבי מה חוקי ומה לא חוקי. בהקשר הזה, בית הדין הבינלאומי נתן חוות דעת מייעצת
ב-19 ביולי, שעוסקת לא בעזה, למרות שהיא נוגעת בעזה, אבל עוסקת בשאלת ההשלכות המשפטיות של המדיניות והפרקטיקות של ישראל בשטחים. ובהקשר הזה, הקביעה שקבע, בעצם הקביעות שקובעות חוות הדעת, הרבה מאוד קביעות, אבל הקביעה המרכזית היא שהשליטה של ישראל כיום בשטחים היא לא חוקית, מאחר שישראל למעשה בפועל סיפחה את השטח, וחוות הדעת נותנת גם הרבה מאוד, מפרטת בצורה מאוד מאוד ברורה, את ההשלכות של הקביעה הזאת, שאומרת שבעצם השליטה היא כיום לא חוקית, אבל מה שמעניין אותי לצורך הדיון שהיום בחוות הדעת, זה לא החובות שנגזרות מחוות הדעת, החובות של ישראל כפי שנגזרות מחוות הדעת, אלא החובות של מדינות אחרות. וכאן בחוות הדעת של ה-ICJ, יש חלק שלם בחוות הדעת, שקובע שמדינות אחרות שהן לא ישראל, מחויבות מבחינה משפטית להבחין בהתנהלות שלהם מול ישראל, בין ישראל עצמה, ישראל גופה, לבין ההתנחלויות. שלמדינות יש חובה משפטית שלא לסייע לביסוס השליטה של ישראל בשטחים, למדינות יש חובה משפטית שלא לסייע לביסוס ההתנחלויות, ובית הדין ממצב את החובה הזאת כחובה שהיא חלה על כלל המדינות, שהיא חובה כלפי כולי אלמה. עכשיו, איך אנחנו צפויים לראות את ההשלכות של ההליכים האלה? פה אני אדבר בקצרה על שלוש נקודות מרכזיות, או שלושה אופנים, שלושה סוגים של השלכות. אני רוצה להתחיל לדבר על אכיפה במשפט הבינלאומי. תראו, בתפיסה הישראלית, שהיא תפיסה מאוד תכלסית, אם לא ניתן צו, ואם על הצו הזה לא מלווה בסנקציות של מועצת הביטחון, אין אירוע, אפשר לחזור לשגרה. כשהיה את הדיון ב-ICJ, שאלו אותי, ייתן צו לחמד להפסקת לחימה? לא ייתן צו להפסקת לחימה. אין צו להפסקת לחימה? חזרה לשגרה. אם יהיה צו להפסקת לחימה, מועצת הביטחון תאכוף, לא אכוף. האמריקאים יטילו וטו, אין אירוע. המחשבה הזאת או החשיבה הזאת היא מבוססת על חוסר הבנה של המשפט הבינלאומי ועל איך המשפט הבינלאומי פועל. כשאנחנו מדברים על אכיפה במשפט הבינלאומי, אנחנו מדברים על אכיפה רכה או אכיפה תהליכית, והשמות האלה הם שמות מתאים כי זה לא אומר שהיא לא אפקטיבית. התפקיד של המשפט הבינלאומי בגיבוש ובאכיפת שלטון החוק הבינלאומי הוא בקביעת סטנדרטים של פעולה חוקית ופעולה לא חוקית, שיוצרים בעצם איזשהו עמוד תווך שסביבו מתגבשת פעולה של מדינות. תחשבו למשל על הסנקציות על רוסיה. הרי רוסיה חברה במועצת הביטחון, מועצת הביטחון לא יכולה להטיל סנקציות על רוסיה. אבל סביב הקונסנזוס הבינלאומי על כך שהפעולות של רוסיה מהוות הפרה חמורה של המשפט הבינלאומי, נוצרה לגיטימציה למדינות לפעול נגדה. לגיטימציה למדינות לגבש פעולות משותפות נגדה. לגיטימציה לגבש קואליציה של מדינות שפועלות ביחד נגדה, ומה שאנחנו קוראים לו חרם, לנתק קשרים איתה או להחרים אותה בשלל של תחומים וזירות. זה האופן שבו המשפט הבינלאומי עובד, והדבר הזה הוא דבר שלוקח זמן, ואנחנו רואים אותו כבר היום. כשאנחנו מדברים על החרם, חרם יש לו מופעים שונים. הוא יכול לבוא במופעים של ניתוק וצמצום קשרי מסחר, ואנחנו רואים את זה כבר בצורה מאוד מובהקת בתעשיית הנשק. הוא יכול לבוא במופעים של שיתופי פעולה בין מדינות. הוא יכול לבוא בניתוק של קשרים אקדמיים, ואנחנו רואים גם את זה קורה. הוא יכול לבוא במשיכה של השקעות. הוא יכול לבוא בסנקציות על יחידים. הוא יכול לבוא בהעמדה לדין פלילי של יחידים, בכך שההבנה או ההסכמה, הקונסנזוס שיש פה פשעי מלחמה, נותנת לגיטימציה למדינות להעמיד לדין בשטח שלהם. זו המשמעות של אכיפה רכה או אכיפה תהליכית במשפט הבינלאומי. היא יכולה להיות ישירה נגד מדינות עצמה, נגד מדינת ישראל עצמה. היא יכולה להיות נגד מדינות שמשתפות פעולה עם ישראל, שמוכרות לה, למשל, או חברות שמוכרות לישראל חלקים לתעשיית הנשק. היא יכולה להיות מוכרזת, פורמלית, רשמית, והיא גם יכולה להיות מדיניות שקטה, שאומרת, אנחנו מעדיפים, זה לא הזמן המתאים. ואנחנו למשל את זה רואים באקדמיה. אין חרם, בהרבה מקומות אין חרם רשמי, אבל יש אמירה שאומרת, עכשיו זה לא הזמן המתאים לשיתופי פעולה עם ישראל. וצריך להבין שכשמתארים את זה כצונמי, התיאור הזה הוא נכון, כי הרעיון הוא שככל שמתבססת לגיטימציה לפעולות האלה נגד ישראל, יותר ויותר שחקנים מצטרפים. בסדר, ככל שיותר שחקנים נכנסים לזירה הזאת ולוקחים חלק בפעולות האלה, זה נותן רוח גבית לאחרים שיושבים על הגדר, לכך שזה בעצם הדבר הנכון. זו דרך הפעולה הנכונה. הנקודה השנייה נוגעת ספציפית למעמד של ההתנחלויות, ופה הפער הכי גדול בין הדיון הציבורי הישראלי, הפנים-ישראלי, לבין התפיסה הבינלאומית. חוות הדעת של בית הדין, חוות הדעת של ה-ICJ, אומרת בפועל, בפרקטיקה הזאת המשמעות של חוות הדעת, שמדינות לא יכולות לתמוך בהתנחלויות.
כלומר, היא אומרת שמדינות כעניין של חובה משפטית לא יכולות להשקיע כסף שהולך להתנחלויות. לא יכולות להיות מעורבות בשיתופי פעולה שמערבים את ההתנחלויות, והן צריכות כעניין של חובה משפטית לוודא שהן לא עושות את זה. נכון שזה לא מחייב פורמלית, אבל זאת אמירה מאוד מאוד חזקה. בשיח הפנים ישראלי, הדבר הזה הוא אסור. בחוק הפנים ישראלי, הדבר הזה הוא אסור. חוק החרם, שהוא חוק פנימי ישראלי, קובע שקריאה להחרמת התנחלויות היא עוולה נזיקית. חוק הכניסה לישראל רואה בקריאה להחרמת התנחלויות זהה לקריאה לחרם על ישראל כולה, וקובע שמי שקורא להחרים התנחלויות לא יקבל אשרת כניסה לישראל. אך צריך להבין שהדברים האלה הם לא חדשים. אבל יש פה אסקלציה של הפער. כי המשמעות היא שאם למשל ראש קרן גדולה בישראל, קרן פילנטרופית שפועלת בישראל, אם ראש, מי שעומד בראש קרן אדנאור בישראל אומר עכשיו, אנחנו בקרן אדנאור מחויבים לשלטון החוק הבינלאומי, ולכן אנחנו רוצים לוודא ששום שיתוף פעולה שמערב אותנו לא מערב את ההתנחלויות או את השטחים, על פי הדין הישראלי הוא לא יכול להיכנס לישראל, על פי חוק הכניסה לישראל. זה הפער. מעבר לפער המשפטי הפורמלי, יש פה גם פערים עצומים בתפיסות עולם. התהליך שקרה בשיח הפנים ישראלי הוא שהתנגדות להתנחלויות כמפעל, לא לאלימות מתנחלים לנקודות ספציפיות, אבל התנגדות כהתנחלויות כמפעל, היא היום עמדה פוליטית לא לגיטימית בשיח הישראלי. זה הוצג, זה המטרה של חוק החרם, זה המטרה של חוק הכניסה לישראל, להזיז את השיח ולמסגר את העמדה הזאת, כי עמדה שהיא עמדה לא לגיטימית לשיח הפוליטי. שמעתי בכנס אחר השבוע את חבר הכנסת גנט, דיבר מאוד יפה אגב, אבל הוא דיבר על חברנו ושותפינו בהתיישבות החוקית ביהודה ושומרון. עכשיו צריך להבין שיש פה פער בין התפיסה והשיח הפנים ישראלי לבין השיח הבינלאומי, כי בעולם כולו, מפעל ההתנחלויות הוא מפעל לא חוקי תחת המשפט הבינלאומי. אני אפילו לא אומרת מה עמדתי בשאלה הזאת, למרות שאולי היא ברורה, אבל אני לא אומרת אותה. יש פה עניין של מציאות משפטית עובדתית. וזה אומר שאנחנו נראה יותר ויותר מצבים של שותפים, פוטנציאלים, של גופים, אולי אפילו של מדינות, שכן רוצות לשתף פעולה עם ישראל. הן לא רוצות להחרים. אבל הן מציבות כתנאי את העובדה שהשותפות שלהן לא תכלול את השטחים. ועכשיו מדינת ישראל תצטרך להחליט מה היא עושה עם זה. מה עושים עם מי שמחרים באופן גורף, זה ברור. אבל מדינת ישראל תצטרך להחליט מה היא עושה עם שותפים פוטנציאליים שאומרים אנחנו רואים את עצמנו כידידים של ישראל, וגם בתקופה הזאת אנחנו רוצים שיתופי פעולה, ואנחנו רוצים להשקיע פה, אבל בתנאי אחד, אנחנו מחויבים לשלטון החוק הבינלאומי, ולכן זה לא הולך לשטחים. נקודה אחרונה ואני מסיימת נוגעת למשפוט הסכסוך באופן כללי. תראו, לאורך שנים העמדה של ישראל הייתה שכל הסיפור הזה של פנייה להליכים משפטיים בינלאומיים הוא סיפור לא לגיטימי. בסדר? שכל הזווית הזאת היא זווית לא לגיטימית ולא מועילה, כי מדובר בסכסוך פוליטי שצריך להיפטר במסע ומתן בין הצדדים. זאת הטענה. למה זה לא לגיטימי להכיר בפלסטין כמדינה? כי זה סכסוך, המעמד של הרשות אמור להיקבע במסע ומתן בין הצדדים. זאת אומרת, התפיסה הייתה שההליכים משפטיים והמשפוט של הסכסוך תוקע טריז בתהליך המדיני, הוא מזיק לתהליך המדיני, כי משפטיזציה קובעת עובדות נוקשות, וכשאנחנו מדברים על מסע ומתן מדיני פוליטי, אנחנו רוצים לשמור על גמישות ולאפשר מרחב פעולה לצדדים. אבל אי אפשר להחזיק את המקל הזה משני הקצוות, ופה אני מתחברת לנושא של הוועידה ומסיימת. אי אפשר מצד אחד להגיד, אי אפשר מצד אחד להגיד, לא יהיה הליך מדיני. ולא רק להגיד ולהעביר החלטות בכנסת ישראל שאומרת לא תהיה מדינה פלסטינית, אלא גם לפעול בשטח במציאות של סיפוח דה פקטו. שבעצם לא מאפשרת פתרון מדיני של הסכסוך, אבל גם לשכנע את בעלות בריתנו שזה לא לגיטימי לפנות לזירה המשפטית, כי מדובר בסכסוך פוליטי שאמור להיפטר במסע ומתן מדיני בין הצדדים. זאת אומרת, יש פה שתי טענות שהן טענות סותרות, ומדינת ישראל תצטרך להחליט איפה היא עומדת ביניהם. תודה רבה.